כל מה שאתה רוצה, שאלוהים ייתן לך ושהמשאלות שלך יתגשמו. בונוס. אמן ואמן. נקריא לך משהו זה קטן. קצר, יוסי! יוסי! מישהו לפחות איפה זה? אמא שלי קנה לי, כולה קנה לי, רק את לא קנית לי, גם יוסי קנה לי. יוסי לא קנה יוסי קנה לי, יש, הוא קנה לי בוסר, אני אראה לך, לא מאמינה, יוסי אמר לי איזה כיף לפני יומיים שלא באים וכולם ולא קונים מתנות. אני שמעתי ממקום... רגע, אבל זה היה בהנחה בקסטרו? רצית איזה ג'ינס מסוים. באסתי חולצה בג'ינס. לא, ג'ינס מסוים, את הג'ינס, רק אמרו לי... מה קרה, אתה גם רוצה חולצה, קנה לך ג'ינס, אתה אומר לו, יענו, אחר כך מדברים על הרומנים. בוא הנה. זה הג'ינס שאמרו לי שהוא רצה לקנות. הרבי, איזה תמונה תפסתי. פרס וזה, כן. עכשיו סיוון, תגיד לי...